עכשיו זה לא שינה, אבל אני רוצה להוסיף עוד דבר. יש פה על שינה, אני אתאמן בפרק הזה. יש פרק ספציפי על שינה, שנגיע לפרק על השינה ועל החלומות, נחקור על השינה. אבל עכשיו אני רוצה להוסיף לכם משהו לגבי שינה, שמה שאמרתי, בן אדם נמאס לו לישון, אז הוא מתעורר, נמאס לו להיות ער, הוא ישן. אבל זה אותו דבר גם בתהליך הכללי. נמאס לך להיות בן אדם, אתה חובש את האלוהים. נמאס לך להיות אלוהים, אתה חובש את הבן אדם. כי גם הפרספקטיבה שכלפי למעלה, כשימאס לך לישון, כשימאס לך לסבול, אתה תתעורר, תזכר שאתה אלוהים. כשימאס לך להיות אלוהים, אתה תחזור לפה, תגיד שאתה בן אדם. ככה זה עובד. זה כאילו גם מול הפרספקטיבה שמעניין, זה אותו דבר. כל מה שבאתי להגיד, עכשיו, ועד שאלת, אולי זה חלום. כל מה המערכת יחסים בין השינה לבין החלומות שלך פה, נכון לגבי מערכת יחסים בין החלומות שלך פה לערנות שלך למעלה. כאילו להיות אלוהים זה הער ופה זה הישן, או הפוך. אתה יכול להגיד ש... אתה יכול להסתכל את זה איך שאתה רוצה. רבי נחמן אומר שהדבקות זה שינה. פעם אחת הוא אומר שאמונה זה שינה. ולפעמים הוא אומר שפה זה שינה. אתה יכול להסתכל את זה איך שאתה רוצה. אתה יכול להגיד אני ישן, הלכתי לאחדות. אתה יכול להגיד אני ישן, הלכתי לנפרדות. אתה יכול להסתכל בכמה צורות. ככה זמן את זה בין שינה ל... אבל עכשיו איזה מצב אני לא יודע. עכשיו אני יושב בעצם. עכשיו אתה קר בצורה אחרת. אז מה זה שינה? יש שאלה...